הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, אמורים ללמוד עמודים כ"ח, כ"ט ולמד בזוהר שמות. אנחנו קצת נמצאים באיחור, בפיגור, ואנחנו נשתדל ללמוד היום את כל המאמר, מאמר ויקום מלך חדש, שהוא מסתיים ממש באות למד א', זה בערך 4.5 עמודים, אבל אנחנו נשתדל לעשות את זה יעיל וזריז. והמאמר ויקום מלך חדש, אות עין ה. ויקום מלך חדש על מצרים. בספרא דרב אמנון הסבא, אחי איתמר. מה ידכתיב ויקום מלך חדש על מצרים? תחזי. כל עמין דעלמה וכל מלכין דעלמה לא הייתה כפה בשולטניון, אלא בגינה יהודי ישראל. מצרים לא אבו שלטין על כל עלמה עד הדעתו ישראל, ועלו תמן בגלותה, כדן הייתה כפו על שער עמין דעלמה. בבל לא התעקפו על כל עמין דאלמה, אלא בגין דישראל דלהביאן בגלותון. אדום לא התעקפו על כל עמין דאלמה, אלא בגינון דישראל דלהביאן בגלותיהון. דה עמין אלן בשפלות אהבו בשער עמין, ומאיך אינבו מכולו, ובגין ישראל התעקפו. אותה הנה יסולם. ויקום מלך חדש. ויקום מלך חדש על מצרים. בספרו של רב אמנון הסבא כתוב כך, שואל, מהו שכתוב, והיה קום מלך חדש על מצרים? בואו רואה, כל העמים שבעולם, וכל המלכים שבעולם, לא נתחזקו בממשלתם, אלא בשביל ישראל. זה הכלל. מה זה אומר? אם אתה רואה איזו שליטה חיצונית, איזשהו כוח חיצוני שגדל, תדע לך שהוא גדל בשביל ישראל. מה זה בשביל ישראל? כדי להחזיר את עם ישראל למסלול הנכון. לפעמים, בגלל שזה כוח חיצוני, אז זה על ידי הנישה. אפילו שהכוח הזה היה חלש, פתאום הכוח הזה מתגבר, שהוא כוח חיצוני באדם, נאמר, פתאום אדם אוהב נוחות כלכלית, פתאום אדם נפגש עם איזשהו בן אדם וגורם לו למבוכת נפש כזו או אחרת, פתאום מרגיש שהוא חייב לריב עם השכן על המרפסת, כל פעם משהו אחר. אבל גם בצורה של עמים, קם עם מצרים, קם בבל, קם אדום, וכל פעם קם עם חדש שכל הקימה שלו היא בגלל עם ישראל. למה? כי הכלל הוא ישראל, והפרטים הם באים לשמש את הכלל. אז לפעמים הקדוש ברוך הוא משתמש בהם. לפעמים לדבר טוב, לפעמים לדבר רע. אז אומר לנו למשל מצרים. מצרים לא היו שולטים על כל העולם. עד שבאו ישראל ונכנסו שם בגלות. אז התגברו על כל העמים שבעולם. אז זה מצרים. בבל לא נתחזקו על כל העמים שבעולם, אלא בשביל ישראל, שיהיו בגלות אצלם. אדום לא נתחזקו על כל העמים שבעולם, אלא בשביל ישראל, שיהיו בגלות אצלם. אז אנחנו רואים פה שמצרים למה נתחזקו? כדי שיכנסו שם בגלות. בבל למה נתחזקו? שיהיו בגלות אצלם. אדום למה נתחזקו? שישראל היו בגלות אצלם. כי העמים האלו היו בשפלות בין העמים, בין שאר העמים. והיו ירודים מכולם, ובשביל ישראל נתחזקו. מה זה בשביל ישראל? מה, זה טוב לישראל להיות בגלות? אומר, כן. זה אומנם התקדמות על דרך השלילה, אבל זה טוב להם. זאת אומרת, מחזקים כוחות, למשל, חס ושלום, יש פתאום רעידת אדמה. התחזק איזשהו כוח של טלטול האדמה. למה? בשביל ישראל. מה, הכל בשביל ישראל? כן. אנחנו רואים את זה ממש גם בגשמיות ככה. כל העולם סובב סביב איזושהי ארץ, שכשמציירים את מפת העולם, בקושי אפשר לכתוב את המילה, אי אפשר. תכתוב את המילה ישראל בתוך הציור של המפה. עד כדי כך היא קטנה. ובכל זאת, הכל סובב סביב ישראל.
אם האדם ידע ויובחין, שגם בנפשו הדבר כך, שהכל סובב סביב ישראל, אז ירצה לפעול שהכל יהיה לטובת ישראל גם במודע, ויכוון את הכל לכיוון הזה. ואם כך יפעל, אז ודאי יהיה לו טוב. עוד עין וב. עוד עין וב. מצרים דכתיב מבית עבדים. עבדים יקרון ממש, דה מצרים בשפלותה דשאר אמין אבו. בבל דכתיב אין ארץ כסדים, זה העם לא היה. אדום דכתיב, הנה קטון את עתיך בגויים, בזוי אתה מאוד. ומביא הזוהר הקדוש ראיות. למשל, מצרים היו שפלים מכל העמים. מאיפה לומדים זה? שכתוב בהם, מבית עבדים. זאת אומרת שמצרים נקראו עבדים. מבית עבדים, עבדים ממש נקראים, כי המצרים היו שפלים מכל העמים, ונחשבו לעבדים. מכנען. בבל מאיפה אתה לומד שהם היו שפלים? שכתוב, אין ארץ כסדים, זה העם לא היה. כתוב ארץ כסדים, לא כתוב העם של הכסדים. ארץ, הם אפילו לא היו מאוחדים, עד כדי כך הם היו שפלים. אדום, היו שפלים. כשכתוב על אדום, הנה קטון נתתיך בגויים, בזוי אתה מאוד. יוצא אם כך, שכל העמים האלה שהיו כל כך בזויים, פתאום הוא מעלה את קרנם, כל זה בשביל ישראל. לכאורה, לא פעם אנחנו שואלים, אז למה את הרשע הזה הוא מעלה כל כך לגדולה? איך יכול להיות? אדם כל כך רע, פועל כל כך הרבה נזקים בעולם, ואותו מעלה לכזאת גדולה? איך יכול להיות? איך העלה את היטלר עם אח שמו וזכרו? למה העלה אותו? בשביל ישראל. למה העלה את סטלין כל כך גבוה? למה? בשביל ישראל. לכאורה, כשהכל סובב ככה סביב ישראל, יש לזה ערך מאוד גדול, אפילו אם זה בא לשלילה, זה מראה מה המרכז, מה המטרה של הכל. צריך להתייחס לזה. עוד עין זין. עוד עין זין. וכולו לא נטלו תוקפה אלא בגיניון די ישראל. אחד ישראל בגלותון, מיד מתקפה על כל שער המין די אלמה. מה איתה מה? בגין די ישראל אינון בלחודיו, לקובל כל המין די אלמה. כד עלו ישראל בגלותה די מצרים, מיד הווה קימה למצרים, והתעקף שולטנותה דלהון לאלה על כל שער המין. נכתיב, ויקום מלך חדש על מצרים, ויקום קימה הוולון. התעקף וקם ההוא ממנה על שולטנותה עד למצרים, והתייב לה, והתייב לתוקפה ושולטנותה, על כל ממנה דשאר המין, דהה בקדמתה, אית שולטנותה, להוא ממנה דלעלה. ולבטר לעמה דלה, דלתתה, וגין כך, ויקום מלך חדש על מצרים, דהו ממנה דלהון, חדש הווה, דעד יום העדן לא הווה לשולטנותה על שער המין, ואשתה התעקם לשלטאה, על כל שער המין דעלמה, וכדי נתקיים תחת שלוש רגזה הארץ, תחת עבד, כי אם לוח. עוד עין זין. וכולו, לא נטלו, וכולם אינם מקבלים תוקף כל העמים, אלא בשביל ישראל. זה כבר אמר בפסוק הקודם. אז אמר את זה, והביא ראיה שהם היו בזויים באות עין וב, ובאות עין זין אומר, מה מוסיף לנו? כי כשישראל בגלות אצלם, הם מתחזקים מיד על כל העמים שבעולם. מהו הטעם? רוצה לתת לנו טעם לזה. מה הטעם? משום שישראל בלבדם הם כנגד כל העמים, כמו שלמדנו, שהם גם כנגד זין תחתונות, כנגד 70 אומות, אבל כל ה-70, אצל עם ישראל יתאחד לאחד, גוי אחד בארץ. הם הכלל, וכל העמים האחרים הם פרטים, שהפרטים באים לשרת את הכלל. אז לכן, כשקורה משהו בפרט, כל פרט שיוצא מן הכלל, למה הוא יוצא מן הכלל? ללמד על הכלל כולו יצא. לכן אם יצא עם, אדום, למה הוא יצא מעם ישראל? הרי מעם ישראל, מהאדם הראשון הוא יצא. והוא יצא מחוץ למסגרת עם ישראל, מחוץ לקדושה. למה הוא יצא? כדי ללמד על ישראל. זאת אומרת, דרכו אנחנו מוצאים איזושהי נקודה בתוך הכלל של עם ישראל. כמו שלמדנו על הנמר, יהיה אז כנמר. למה הוא לך תהיה נמר, אלא יהיה אז כנמר. קח את כוח העזות מהנמר, הוא משתמש בכוח העזות לדברים שלילים. למה? כי הוא פרט.
הוא לא דבר שלם. הוא רק פרט שבא לייצג אצלך, שאתה תלמד ממנו את העזות, כפרט בתוך הכלל שלך. ככה המפגש שלנו עם העולם, ככה המפגש שלנו עם הדומם, עם הצומח, עם החי, וכן עם העמים המהווים פרטים לכלל ישראל. זה התירוץ. זה אומר משום שישראל בלבדם הם כנגד כל העמים שבעולם. כשנכנסו ישראל בגלות מצרים, מיד הייתה כמעט למצרים, ונתחזקה ממשלתם למעלה מכל העמים, שכתוב היה קום מלך חדש של מצרים. אז עד לפה הסביר לנו מה הטעם, זה התוספת באות הזאת. דבר נוסף הוא רוצה לומר לנו. כשאתה אומר שהם גדלו, שהם קמו, מה הכוונה? הוא אומר, ביקום פירושו כימה הייתה להם. מה זה כימה? שנתחזק וקם אותו מלאך הממונה לממשלת מצרים, וניתן לו תוקף וממשלה על כל הממונים של שאר העמים. מה הוא מדגיש לנו? קם אותו מלאך הממונה. לא מצרים, מלאך הממונה בעליונים. מטעם מה אתה אומר את זה? יש חוק. כי מתחילה ניתן ממשלה לאותו הממונה של מעלה, ואחר כך לעם שלו למטה. קודם כל הממונה למעלה, בנפש, אחר כך במעשה. קודם בעולמות העליונים, כמו שראינו אצל יעקב, שקודם נלחם במלאכו של עשיו, רק אחר כך נפגש עם עשיו. משום זה אומר הכתוב, והיה קום מלך החדש על מצרים. זהו הממונה שלהם. אז עד לפה, הסביר לנו שני דברים חדשים. גם מהו הטעם והתשובה של ישראל עם כלל, מהו שקם מלך חדש על מצרים, ובכל מקום נראה שזה כך, על פי הכלל, שקודם הממונה העליון קורא בו את הדבר ואחר כך בתחתון. עכשיו רוצה להסביר לנו מה זה חדש. מה זה חדש? כי עד היום הזה לא היה לו ממשלה על שאר העמים. ואתה, הוא קם למשול על כל העמים שבעולם. שימו לב, הוא לא אומר קם, אלא הוא קם. בצורה סבילה, מלמעלה הקימו אותו. ואז התקיים תחת שלוש רגזי הארץ. שאחד מהם הוא עבד כימלוך. כמו שראינו על מצרים שהם היו עבדים, שהוציא את ישראל מבית עבדים, שמצרים נקראים עבדים, זה בית של עבדים שם. אז מה זה תחת שלוש רגזי הארץ? מי הוא העבד? החיצוניות היא עבד. אם אתה נותן לה את המלוכה, אז זה נקרא עבד כימלוך. אם אתה נותן לפרט להיות השולט והמוביל אותך בחייך, על זה רק זה ארץ. על זה יש בך כעסים, יש בך דיכאונות, יש בך מורת רוח, ייאוש. כל זה למה? שאתה נותן לעבד למלוך, לפרטים למלוך על הכלל. צריך לראות מי הוא הכלל ולתת לו למלוך. האם הגלויות והעמים הם, כמו שעומדים פה, 70 עמים כנגד הגוף, האם יש גלויות שהם כנגד הראש? ולראה למדנו שמצרים ובבל הם כנגד הראש. התשובה היא כן. אבל גם הראש הזה הוא בחינת גוף. כי ראש מובהק לא יכול להיות בגלות. הרקיעות והראש שלנו הוא גם נטיית לב. והוא במסגרת מחשבה גופנית. אז גם את הראש צריך לתקן, כי הוא גוף של פרצוף יותר עליון. את הראש מתקנים באמונה, ואת הגוף במעשה. אבל צריך להיות גם עמים כנגד הגר, לא? או שזה הגר, הגר שבגוף, כאילו. יש באופן כללי. אתה רוצה לדעת הפירוט של העמים? האמת שכן. אני הייתי שמח לומר לך, אבל חז"ל לא כתבו לנו את הפירות של העמים. כתבו לנו רק את העמים, כמו שמביא הכלי הקר על הפירוש, על עניין העופות הטמאים, על עניין של הבהמות הטמאות. שם מביא לנו את הפירות. נלמד את זה עוד מעט בתורה. אבל בינתיים לא מביאים לנו את זה. ולא כדאי שאנחנו נעשה פירותים מצידנו. יבוא משה בעזרת השם, יבואו גדולי הדור ויספרו לנו. כרגע אנחנו לא יכולים לעשות את הפירות הזה, למרות שמאוד היינו רוצים. אות עין חטא. אות עין חטא. רבי חיה אמר, תלתין יומין עד אלו יתה תוקפה לעמה בערה, ועד לא תתה תבירו לעמה בערה, מכריזה בעל מהו מילה, ולזמנין להתמסה ראו מילה בפומה דרביה, ולזמנין דינון בני נשה, דלת בהודעתה, ולזמנין מסה ראו מילה, התמסה בפומה, דאופה ומכריזה בעלמה, ולטמן נשגח בהו.
קדמה זכאין, התמסר ראו מילה לעינון ראשין, זכאין דאלמה בגין דיודיולון, ויתובון למראיון, וחד לב אינון זכאין, הווה כדי כאמרן. טוב, יש פה משהו שהוא קצת, לקחו אנשים ועשו ממנו, איך אמר מישהו אתמול, צימס. צימס, כן. יש אנשים שהולכים לכל מיני אוטיסטים, או אנשים עם פיגור, ואומרים להם, תעשו ככה, תעשו ככה, והם עושים, והם אומרים כל מיני נבואות. האם יש בזה ממש או אין בזה ממש? התשובה היא, צריך לא לשמוע לזה בכלל, בכלל ובכלל. כמה בכלל? כמה בכלל? עוד יותר בכלל. קודם כל, אחרי שדיברנו את זה, אפשר לקרוא מה כתוב. רבי חייא אמר, 30 יום טרם שבא תוקף לעם בארץ, דיינו שמחזקים את זה ובא, או מטרם שבא משבר לעם בארץ, מכריזים דבר זה בעולם. אם הייתה נבואה בעולם, והיה דרך טובה, היו מודים את זה בפני החכמים. ואז החכם היה בא ומודיע את זה לעולם. העניין הוא שבאמת גם לחכמים מודיעים, רק לא מקשיבים להם. ולפעמים נמסר הדבר בפי הילד, ולפעמים לאנשים האלו שאין בהם דעת. ומזה לקחו לא מעט אנשים שאפשר לשמוע לכל מיני אנשים שהם פגועי מוח. ולפעמים נמסר הדבר בפי העופות והם מכריזים בעולם. ואין מי שיקשיב עליהם. וכשהם צדיקים, נמסר הדבר אל הראשים צדיקי העולם. כדי שיודיעו להם וישובו לאדונם. מה התפקיד עם כך של הרעה שמגיעה? שישובו לאדונם, כמו שהיה ביונה ונינווה. ואם העם אינם צדיקים, אז כמו שאמרנו, שזה ניתן בפי ילד, או אנשים שאין בהם דעת, או העופות. אבל, יחד עם זאת, למה אי אפשר להסתבך על זה? הרי בעצמו אומר שלפעמים הדעת, אומרת כך, אבל גם יש הרבה ילדים בעולם, הרבה ילדים מורים הרבה דברים. איך הילד, שמעתי ילד בא ואומר, אני מנצח את כל העולם, אני אקח את השמש ויזרוק אותה עליכם. מה, וואו, איזה נבואה, הוא יזרוק עלינו את השמש, השמש עוד מעט ייפול על הארץ, יש נביא בעם. לא להקשיב, סתם ילד, איך אני יודע מתי סתם, מתי לא? מה התשובה? אני לא יודע, אין לי מה להתייחס לזה. אין לי מה להתייחס לזה. אבל יש בזה קצת יותר עומק. ובואו נראה דברי רבי אלעזר, ונתייחס לזה קצת יותר. אבל כשאומרים לנו שהנבואה ניתנה בידי שוטים, הכוונה היא לשתי צורות. או במי שהולך למעלה מהדעת, או שהיא ניתנה בצורה של שטות, דהיינו 1:60, שהאדם, שאדם לא יכול, לא אחד לשים, שאדם לא יכול לתפוס אותה בגלל הערבוב של דברים שהם לא נכונים. והיא מעורבבת. היא לא יכולה להיות אמת שאתה יכול לתפוס אותה. לכן אין מה להתייחס אליה. במקרה הזה אין ברירה ללכת לפי השכל הישר ולפי היסודות. עוד עין תת. עוד עין תת. רבי אלעזר, רב היתיב, יום אחד אתר עד אלוד. ורב היתיב ימי רבי אבא ורבי יהודה ורבי יוסי. מה רבי יוסי? הם הלכו, מד חמית יום עדה בצפרה, כמית בן הורה, חמית חד אופה, דאב התאיס זקף לילה תלת זמנה, ומה יחד, ואב אמר אלה אלה, ביום עדה, תסר יקיין תלת ממנן זקפין שלטנין על הרע, חד יתיב, דלה יתיב, העברו לבנור הדדליק, מעברין קיימה, מעברין שולטנה, תלת סמכין שליטין אילאין, קיימין על אלמה. רבי אלעזר, סיפור יפה. הרבה חוכמה יש בו. רבי אלעזר היה יושב ביום אחד בשער העיר לוד. דיינו במדרגה לפני מדרגת לוד, זה מדרגת חוכמה, הולדה. והיה יושב עם רבי אבא ורבי יהודה ורבי יוסי. אמר רבי יוסי, אומר לכם
שעליתי ביום הזה בבוקר, קמתי לאור היום, ראיתי עוף אחד. מה זה עוף? היינו מלאך שהיה מעופף. הרים את עצמו למעלה, שלוש פעמים, והשפיל עצמו למטה פעם אחת. והיה אומר, עליונים עליונים, ביום הזה פורחים ריקים, דהיינו שהמדרגות משיגים הגר שלהם, על ידי פריחת הרקיע. בסוד מגדל הפורח באוויר. שלושה ממונים זקופים מושלים על הארץ, ואחד יושב ואינו יושב, כך אמר אותו עוף, שגם הוא רצה לעמוד ולא יושבת. דהיינו, יושב ואינו יושב. רצה לשבת, אבל לא יכול. רוצה לעמוד ולא לשבת. העבירו אותו באש דולק. דהיינו, מעבירים את קיומו, מעבירים ממשלתו. ושלושה עמודים מושלים. עליונים עומדים, ושלושה עמודים מושלים עליונים עומדים על העולם. זה מה שהעוף אמר לו. זה אומר אגב שהנבואה בא דרך העוף. אבל כשהעוף מדבר צריך להבין אותו. מי זה העוף הזה? תכף נראה באות הבאה, או בואו נברר פה, אומר ברור הדברים. עוף הוא סוד מלאך המשמש לזיווג זון. בסוד הכתוב בעוף השמיים, יוליך את הכל. וגומר, מה זה עוף? אומר בפרשת לך לך, שמכל מעשה עולה הבל, דיינו אור חוזר. וההבל הזה נעשה כל. אם הכל הוא כל טוב, אם ההבל הוא הבל טוב, אז הוא עולה לזיווג, לזהירן פין במלכות, ונוקבה. והמלאכים, אלה הכוחות, המלאכים, שמשמשים לזיווג הזה של הזון, דיין אם היה הבל טוב, אז זה זיווג של זון. אז אותם כוחות, אותם המלאכים שמשמשים לזיווג הזה, לקבל את המן, מה הם עושים? הם מבקשים להוריד את הזיווג מבחינת גר. כי אם הזיווג הוא מבחינת גר, אז עלולה להיות שבירה. אז יש להם תפקיד. הם צריכים להוריד את קומת הזיווג לבק, והם נקראים עוף, או בעלי כנפיים. למה הם נקראים עוף? כי הם מורידים את הזיווג מגר לבק. כי אם יקבלו את הזיווג בגר, דיינו בגדלות המדרגה, והכוח הזה יתפשט ממעלה למטה, אז תהיה שבירה. אז עוף השמיים הוליך את הכל, דיינו שעוף השמיים, הכוח הזה גורם לבק. למה זה נקרא וק? כי וק זה נקרא מדרגת רוח. שמדרגת רוח זה נקרא אוויר, ולכן זה נקרא וק. אז מה הם עושים? הם ממעטים את הגר לבק. זה התפקיד שלהם. זה נקרא עוף השמיים יוליך את הכל. וקומת הזיווג הנמשר מזון, אינו אלא בסוד ג' קווין, שנקראים חסד גבורה תפארת. דה זעיר אנפין. לא דנו כבר, תכף נראה את זה. שהוא סוד ימין, אז זעיר אנפין הוא סוד ימין. וגם הנוקבה מקבלת חגת הללו מזעיר אנפין בסוד הזיווג, אבל מדגיש בחינתה עצמה שהוא שמאל, שדרכו להעיר ממעלה למטה הוא חושך ואינו מאיר כלום. הוא לא מקבל את ההערה הזאת, אלא רק בבחינת חושך, שזה סוד שהנוקבה אין לה מעצמה כלום, רק מה שנותן לבעלה זעיר אנפין. הוא יכול לקבל את ההערה הזאת של אבק, והיא לא יכולה לקבל את ההערה הזאת של אבק. וזה אמרו, קמת בן האור, שקיבל האור מזעיר אנפין, שנקרא בוקר ואור היום. חמת חד עופה דאבטייס, הוא ראה עוף אחד שהיה אף למעלה, טס למעלה. דהיינו המלאך המשמש לזיווג זעיר אנפין בנוקבה. אז מי זה אותו עוף שאף למעלה? אבל מה זה אף למעלה? בסוד הבל, שגורם לזיווג ממטה למעלה. המלאך המשמש לזיווג זעיר אנפין במלכות הוא אותו עוף. זה רק הפלל הגימל זימני, הוא באחד. דיינו שרמז, שרק, מה זה עלה למעלה בגימל קווים?
שרק ג' קווים יש בזיר אנפין, הנקרא חגת, שזה ג' קווים. הנה, הם מהירים בהערת חוכמה, מפני שזיר אנפין הוא מבחינת ימין. אבל קו שמאל, שבנוקבה, שדרכו להעיר ממעלה למטה, הוא שפל ואין אומר. ואחר כך פירש לו את הרמז. מה הרמז? הרי אנחנו יודעים, הנוקבה יכולה לקבל רק מבחינתה זה רק הערה אחת, שזה חושך. רק הערת כלים. דיינו באור זעיר אנפין שנקרא היום, הרקיעים מגלים הערת חוכמה בסוד הפריחה באוויר. מצד זעיר אנפין. שהם מקבלים אור חסדים, אור הרוח. שזה כוח חבק. שזה ממטה למעלה. ולא מבחינת הנוקבה שהוא שמאל. כי השמאל דווקא נחשך. הוא לא יכול לקבל את ההערה. כי אין לו מה לעשות עם חסדים. ועל כן, קלט ממנה נזקיפים של תנין על הרע. רק ג' ממונים הנמשכים מחגת, הם השולטים על הארץ. למה רק הם? כי הם שכים לזעיר אנפין. וממונה אחד הנמשך מהנוקבה, מבחינת עצם הנוקבה דיינו מהשמאל, הוא צריך לשב. אז מה אתה אמרת לי? הוא יושב ולא יושב? הוא רוצה לעמוד, אבל אין לו ברירה, הוא יושב. זה נקרא יושב ולא יושב. דהיינו, למעט קומתו, בדרך למשל, אל אדם היושב הממעט שליש קומתו, כי רגליו מקופפות. דהיינו, הגר שלו, שלא ימשיך אותה ממעלה למטה, וכיוון שהוא יטיב דלא יטיב, יושב ולא יושב. כלומר, שאינו רוצה לשבת, הקו שמאל לא רוצה לשבת, אלא להקים קומת גר שלו, נמשכת ממעלה למטה. על כן, אבו עולה בנור הדדליק, ועל ידי זה נעבר קיומו ונעבר ממשלתו. למה? כי הוא רוצה להעיר ממעלה למטה ואסור לו. ואז הוא, אין לו ברירה אלא לקבל וק, אבל זה לא מספק אותו. נקרא כאילו לא קיים. ונמצא. שרק תלת סמכין, שלטינה, רק ג' קווים, שולטים עליו לקיים על העולם. דיינו רק הנמשכים מחכת בלבד, שהזירה בנו המושל בעולם ולא המלכות. כי המלכות אין לה מאורה כלום. זה לא שלמלכות אין תפקיד, אבל כל התפקיד שלה היא ממה שמקבלת מזעיר אנפין, ולא מבחינתה עצמה. זאת אומרת שהגוף, הפרטיות, לא יכול לשלוט על העולם. מה שיכול לשלוט על העולם, זה רק צד הנשמה, צד החגת, צד למעלה מחזה. כל הצד הזה יכול לשלוט, רק שם יש מדרגת אדם. אבל הבחינה התחתונה עדיין לא יכולה לקבל שליטה. צד הנקבה עדיין לא יכולה לקבל שליטה. היא צריכה להיות מונהגת על פי השכל הישר, עד שנגיע ללב מתוקן. אם לא, הלב לא יכול לקבל שליטה. אם בן אדם רוצה להיות ספונטני, אי אפשר. אבל הוא מאוד רוצה, הוא מרגיש ככה. צריך לקבל איזה שערה של המלכות. לא יכולה לבוא לידי קיום, היא גנוזה ברד לה. היא צריכה לקבל את הערה שלה מהשכל הישר, רק כמשל על כוחות הנפש, מהזעיר אנפין. מהשקפה שמנעה את הלב העצמי, את הרצון העצמי, והיא השקפה מצד האמת. עכשיו אני צריך לקבל אותה ללב, אבל זה לא מסתדר לי, לא נוח לי, לא מתאים לי. אין ברירה, זאת האמת. תנסה אחרת, תשבר. אולי לא מיד, אבל אחרי הרבה זמן נשברים. אז זה העניין, שצד המלכות, היא לא יכולה שיהיה לה קיום מצד עצמה, כמו שאומות העולם אינם יכולים לקבל מצד עצמם, אלא הם מקבלים מישראל, שישראל הוא צד הזכר כלפי הנקבה, כלפי העולם, ככה הנקבה לא יכולה לקבל אלא מהזכר. ואם היא רוצה לקבל לבדה, אז היא טועה. האם מדובר גם על איש ואישה, שעכשיו הבעל יבוא הביתה ויגיד לאשתו, תשמעי, אני למדתי, את אפס, ואני אחד, ואת מקבלת רק ממני, ואת כלום ניקית, ככה הרב אמר. אז תגידו לה גם שהרב אמר, שאתם תגידו ככה והרב אמר לא להגיד ככה, כי זה לא נכון. אישה יהודיה היא חלק מעם ישראל, ודווקא בעם ישראל יש מקום במיוחד בשלם משיח, לתת הרבה מקום לאישה, יש לה גם צד שלה של שליטה, ונשים של ישראל הן נשים של מלכות שדבוקה בבינה, ויש להם הרבה מקום בעם ישראל. רמינה לה אופה קלה, אמינה לה אופה אופה. אמה לי תלת בקיימין ממנן,
ואחד המאברין שולטנה, מנינון, רמה להתלת גירין אלין מגדפה ימינה, ודן חד משמאלה, ולא ידענה מה ירמיזה. השלחתי גוש אפר לאותו העוף, ואמרתי לו, עוף עוף, אמור לי שלושה נמצאים ממונים, והאחד שהעבירו ממשלתו, מי הם? כי הוא לא הבין מה קרה, אז הוא שאל את העוף, השליך לי שלושה, מה עשה אותו עוף? השליך לי שלושה חצים, אלו מכנף הימני, שוזי רמפין, ואחד הזה משמאל שענו כבר. ואיני יודע למה הוא רומז, כך אומר רבי יוסי. כלומר, איני יודע, החידוש רצה ללמדני. מה רצה ללמד אותו? הרבי אלעזר שם, יספר לו. הם ישבו עם רבי אלעזר בשער לוד. בואו נראה מה אומר לו רבי אלעזר, פי א'. עוד פי א', נסיב לו רבי אלעזר. נחית לו לנחירוי, נפק דמה בנחירוי. אמר, ודאי תלת שולטני עממין דקיימין ברומי בערה, הוזמיני למעבד גזרין בשין לישראל, מסיתר דרומאי. נסיב ההוא גירה, במגד פלסמלה, ערך ונפק ישתה וחמה מיני, אמר שולטנה דמצרי, להדיעול וזמין חד מלכה דרומאי, להעברה בכל ערד המצרים, ולמנה במצרים רברבי תריסין וסתיר בניין, ובנה תריסין, רמלון רבי לעזר להערה, נפלו אלין תלת על חד דמסיתרה סמלה. לקח אותם החצים, רבי אלעזר, והורידם אל נחיריו, ויצא דם מנחיריו, הרומז לדינים בגוון אדום, צד בינה. אמר, ודאי שלושה שליטים בעמים עומדים בעיר רומי, בארץ, משום שנמשכים מחכת הזירנפין. ועתידים לגזור גזירות רעות על ישראל מצד הרומים. כלומר, מצד הפגם שישראל פגמו בחגת, ונתנו כוח אל הרומים להחריב את בית המקדש ולגזור גזירות רעות, לקח אותו החץ, שהעוף השליך מכנת השמאלי, הריח בו, ויצא אש שחור ממנו, הפיח בו רוח, אז הייתה כמו אש קבועה כזאת, נהיה כזה להבה. שהוא צבע השמאל המיוחד לנוגבה, שהוא צבע שחור, שאינו נכלל בג' גווני הקשת. מי הם ג' גווני הקשת? אדום, ירוק, לבן אדום, ירוק, שלבן כנגד חסד, אדום כנגד גבורה, ותפארת, וירוק כנגד תפארת, ואין בהם שחור. אמר, שהסירו את ממשלת המצרים, הממשיכים אור השמאל ממעלה למטה. ועתיד מלך אחד רומי לעבור בכל ארץ מצרים. ולמנות במצרים שרים ובעלי מלחמה והורס בניינים שנבנו ונמשכו מצד השמאל. ובונה הריסות שנהרסו מטעם שהם מימין שאין למצרים חפץ בהם. כך עשה רומי. זרק רבי אלעזר אותם החצים לארץ, היינו, שהמשיך להרעתם ממעלה למטה, נפלו ג' החצים על האחד שמצד שמאל. ואותו שמצד שמאל נשרף. וג' החצים שמצד ימין נתקיימו, כמו שנדבר לפנינו. כי הערת הימין אפשר להמשיכו ממעלה למטה. ועשה זה כדי שיבחנו באמיתיות רמזי העוף. מה הוא בדק? האם הרמזים שנתן העוף על עניין רומי ומצרים הם סימנים אמיתיים שהשמאל שהוא מצרים צריך להיפסד ורומי צריכה להתעלות. והיא תתקן, או היא תבוא להוריד את השמאל של מצרים כדי לעלות, היא עצמה, ואחר כך היא תעשה נזק לישראל. כי אנחנו צריכים לעבור גם את התיקון של רומי. רצה לראות אם זה נכון. לכן עשה את זה כדי שיבחנו באמתיות
רמזי העוף, ורש הרמזים של הרמזים אמיתיים ונכונים. כי אותו אחד של צד השמאל נשרף, ואז ידע שזה נכון, כי הרי בשורש הגימל, בחינות של הזירמפין, הם השולטים. ולכן הרמז הזה שהשמאל נשרף, אמר, זה רמז אמיתי, שהעוף דובר נכון. משהו שאנחנו צריכים לבדוק את העופות, אם הם מדברים נכון או לא. מה זה העוף? המחשבה המופשטת. צריכים לבדוק אותה אם היא נכונה או לא. יש סימנים. על פי היסודות. הבא ארחד ינוקה, ואב הקרא מסע מצרים, הנה השם רוכב על אב קל ובא מצרים. הבא תניה לחברי ואמר, וארץ מצרים תהיה שממה. הבא תליטה החברי ואמר, ועבדה חוכמת מצרים. חמו ההוא גירה דגדפה שמאלה די תוקד, ותלת החרנין דאבו עלה לא יתוקדן. ועוד שהיו יושבים עבר ילד אחד והיה קורא. מסע מצרים, הנה השם רוכב עליו קל ובא מצרים. עבר השני חברו ואמר, וארץ מצרים תהיה שממה. עבר השישי חברו ואמר, ועבדה חוכמת מצרים. ראו את החץ שמכנף השמאל, כי הוא נשרף. ושושה חצים האחרים שהיו עליו לא נשרפו. מה הבינו מזה? שיש שליטת הימין על השמאל. כמו שצריך להיות. אז הילדים באו ופרשו, כמו העוף. ולכן ראה רבי אלעזר שזה דבר אמיתי. רק היה צריך להבין שזה אותו דבר, שבא לרמוז על אותו דבר. כי זה שהילדים באו, ראה וזה רמז למה שהוא יודע על ג' קווים. עוד פי ג' עוד פי ג' אמר רבי אלעזר, היידה אופה והיידה דרדה ככל האוחד, וכל הנבואה אליי ולעילהו, ובאקו תשבריכו להחזה עלן, סתרי אלה דהו אביד, דהו דכתיב, כי לא יעשה השם אלוקים דבר, כי אם גלה סודו אל עבדיו הנביאים. אמר רבי אלעזר, זה של העוף וזה של הילדים, הכל דבר אחד. שגם הילדים בפסוקים שלהם אמרו שמצרים הוא קו שמאל אמיר ממעלה למטה. עתיד להיות שממה ועתיד להיעבד. והכל נבואה עליונה היא, שניתנת לעופות ולילדים. ורצה הקדוש ברוך הוא להראות אותם סתרים העליונים שהוא עושה. שלחם אלינו, שלחם, שלח אותם, שלחם אלינו. זהו שכתוב, כי לא יעשה השם אלוקים דבר, כי אם גילה סודו אל עבדיו הנביאים, משהו שהם היו ממש במדרגת נביאים, ששלח להם את הסודות האלו. עוד פי דלת, עברנו לעמוד למד. עוד פי דלת, וחכימי עדיפי מנביאי, בכל זמן, דה לנביאי לזמנין שרת עלי רוח קודשה ולזמנין לא, חכימין, לה אדם מנהון רוח קודשה אפילו ריג אחד. לידין, מה די, לעילה ותתה. ולא באו לגלה. אמר רבי יוסי, כל החוכמתה וחוכמתה דרבי לעזר יתיר מכולו. רבי אבא אמר, אלמלא לא אבו חכימין, לא אבו ידין בנשה, מה הוא ראיתה ומה פיקודו ידי מראה על מה, ולא התפרשה רוחה דה בנשה מרוחה דברירה. וחכמים חשובים יותר מנביאים בכל זמן. מי זה חכמים? ראינו שרבי אלעזר היה יושב בשער לוד. לוד זה מדרגת חוכמה. כי נביאים פעמים שורה עליהם רוח הקודש ופעמים לא, וחכמים לא הוסר מהם רוח הקודש אף רגע אחד. והם יודעים משהו למעלה ולמטה. ואינם צריכים לגלות. הם לא חייבים לגלות כל מה שהם יודעים. אמר רבי יוסי, הכל הוא חוכמה. וחוכמת רבי אלעזר עולה על כולם. משהו שהיה יותר מנביאים רבי אלעזר. מדרגת חוכמה. ומה נגיד על רבי שמעון בר יוחאי? ויש לנו זכות לקרוא את הדברים שהוא כתב. רק תחשבו, רבי אלעזר יותר מנביאים שהיה בנו. ואביו שהיה מדרגת יחידה. לא פחד. רבי אבא אמר, אם לא החכמים
רבי אבא גם היה מדרגת חוכמה. רבי אבא אמר, אם לא החכמים לא ידעו אנשים תורה מהי, ומהן המצוות של ריבון העולם, ולא היפרש מרוחו של האדם אל רוח הבהמה, היו חושבים כמו בהמות. היה אותו דבר. אז אנחנו צריכים לראות שזו זכות גדולה שיש לנו חכמים, שנתנו לנו תורה, שבעצם הם יחיו לנו את התורה, שלא נעשה אותה חס ושלום כרדום כדי לחפור בה. עוד פי היי. עוד פי היי. אמר רבי יצחק, כדאיתק ותשבריחו דינה עלמה, בקדמת האבי דינה, באו ממנה דממנה, עליו לילה, דכתיב יפקוד השם על צבא המרום, במרום ועל מלכי האדמה, על האדמה. אמר רבי יצחק, כשמביא הקדוש ברוך הוא דין על עם, מתחילה עושה דין בממונה, הממונה עליהם למעלה. שכתוב, יפקוד השם על צבא המרום, במרום, ועל מלאכי האדמה, על האדמה. תחילה בצבא המרום, דהיינו על מלאך הממונה, ואחר כך על מלאכי האדמה. זאת אומרת שהדין נעשה קודם בממונה. אדם צריך להבין זה טוב, כי זה לא סתם הזוהר חוזר על זה כל כך הרבה פעמים. אדם יותר מדי מתייחס למה שקורה בארץ, שאומר לו, רגע, תעצור, זה התחיל אצלך במחשבה, זה התחיל אצלך במקום יותר עליון, בוא תטפל בשם. למה אתה בא לטפל ישר במעשה? אתה חושב שאם עכשיו קרה לך משהו בבית, קרה לך משהו בחצר, קרה לך משהו עם חברך, תעצור, תחשוב, מה קרה במחשבה? מה קרה בכוונה? שם תתקן. זה התחיל משם והגיע לארץ. אבל אנחנו יותר מדי, לפעמים יותר מדי ארצים, יותר מדי קשורים למה שקורה בארץ, רוצים לתקן בארץ, אבל מפלים שזה לא מתקן. עושים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד, זה לא יעזור. אם לא תתקן את הממונה, את צורת המחשבה, את צורת התפיסה, את הדבר העליון, את צורת ההשקפה, את הנשמה, את התייחסות הדבר, זה לא יעזור. זה יחזור עוד פעם ועוד פעם. אז למה חוזר הדבר מבחוץ? כדי לגרות אותך, להילחם בממונה למעלה. מי זה הממונה למעלה? כמו שאמרנו קודם, במלאכו של מצרים, במלאכו של עשיו, במלאכו של יתרו, לא יתרו, במלאכו של בלעם. שם תילחם. מה אתה נלחם? בדבר החיצוני? מה יעזור לך? טנקים ומטוסים? עוד? איזה עוד? פייבר. עוד פייבר. במאי דינה עידן ההוא ממנה דיללה. עברו לבאו נער דינור, דנגיד ונפיק, וכדי נדיעו ההוא שולטנותה דילה, ומיד מכרזה עליה ברכיה, שולטנותה דממנה פלניה הידו, הידיו מיני, עד דמטה ההוא קלה בכל אינון רכיין, עד דמטה באינון דשלטין באי אלמה, ונפיק קלה ואחריז בכל אלמה, עד דמטה לאופה ולינוקה, ולעילון טיפשין דבלי נשא דלי הדין. שואל, באיזה דין עידון הממונה של למעלה? הוא משיב, מעבירים אותו בנהר דינור הנמשך ויוצא מלפני השם. ואז הוסרה הממשלה שלו, נהר דינור, באש. ומיד מחזים עליו ברקיע בממשלה של פלוני הממונה, הוסרה ממנו. הממשלה של פלוני הממונה הוסרה ממנו. עד שמגיע כל ההוא בכל הרקיעים. ועד שמגיע לאלו המושלים בעולם הזה, התלויים באותו הממונה. זאת אומרת, זה עובר מהתודעה העליונה של האדם, אם מדברים באדם, עד אותה תודעה שקשורה למעשה ממש. אדם אומר, אני לא מצליח לקום בבוקר. לא מצליח לקום בלילה ללמוד תורה. תתקן, משהו בהשקפה שלך לא בסדר. זה לא בגלל שהשעון לא צלצל. זה לא בגלל שעכשיו לא אכלת אתמול בערב, או הלכת לישון מאוחר. משהו בהשקפה, בתפיסה, באמונה, באמונה שלך, במחשבות שלך, שם יש בעיה? שם אתה צריך לתקן. אם לא תשתלט על המקום הזה, זה לא ילך. זה כמו שאדם רוצה לעשות דיאטה, וחוזר אחרי כמה חודשים, עוד פעם מחזיר את אותו משקל. ועוד פעם עושה דיאטה, ועוד פעם מחזיר את אותו משקל. צריך לשנות את דרך המחשבה. אני מדבר על דיאטה רוחנית, כן? כשאדם צורך כל מיני קלוריות ריקות, כל מיני דברים שהם, אין להם שום ערך מעשי לנפש שלו, אין להם צבירה, הם באותו, רק לאותו ענה של אותו רגע. ואין לו מזה כלום, אבל הוא לא מצליח להפסיק עם זה. לא יכול לעשות מזה דיאטה.
ונהיה שמן ושמן, וכל צריך את זה יותר, הוא מרגיש, אני לא יכול בלי זה. ככה, באמת ככה הוא מרגיש. הוא מאמין, מאמין, שזה יעשה לו טוב. הוא חופש את זה עוד ועוד, ונכנס לאקסטאז מזה, ולרוגז מזה, ולפעמים, אתם יודעים, אני ראיתי מישהו משחק במחשב, על כזה שעושים ככה, זה קופץ, זה, אני לא יודע, משחקים את זה. כל הדברים, יש לו נקודות. והוא בלחץ, אם הוא ישיג את הנקודות, או לא ישיג את הנקודות. מישהו אחר שם, יישב שם במחשב, יעשה איזה תנועה, הכל ייקח לו, הכל לא יראה אותו יותר. מה יעשה? ככה עושים לנו גם בעולם הזה. גם בעולם הזה, כל מה שמשיגים, כמו במשחק הזה. אין מזה כלום. אבל אנשים הלכו לעוד יותר דברים רחוקים מזה. בדברים שטותיים ממש. ממש של שטות. אז אם זה איזשהו הובי כזה קטן בצד מלא, לא נורא. תפקת בזה 10 דקות בשבוע, לא נורא. 20 דקות. חצי שעה בשבוע. אבל כשזה לוקח לך הרבה מהזמן שלך, למה? למה אנחנו עושים ככה לעצמנו? כי אנחנו לא מתקנים בנפש. אני לא אומר שכולם כבר צריכים להיות מתוקנים, או אני אומר, אתם לא בסדר שיש לכם כאלה דברים. אני אומר, לפחות צריכים לדעת איפה צריך לתקן. שלא נלחם לא בשדה הקרב הנכון. שדה הקרב שלנו הוא במקום של האמונה במחשבות שלנו. אנחנו מאמינים במחשבות לא נכונות. שם צריך לתקן. אומר, ועד שמגיע ללא מושלים בעולם הזה, תלויים באותו הממונה, ויוצא הכל ומוכריז בכל העולם, עד שמגיע לעופות ולילדים, וללא הכסילים שבבני אדם, שהם אינם יודעים מה שאומרים. הם לא יודעים מה הם אומרים, אבל אתה, אם תקשיב, אתה בעצמך אפילו אומר שנמאס לך מזה. די, נמאס לי מזה, ואתה חוזר לזה עוד פעם. למה? אתה רואה שאתה מאמין כבר, אתה יודע, כל העולם כבר מדבר על זה. צריך אהבה, כולם אומרים צריך אהבה. צריך להפסיק להתנהג ככה, צריך להיות אדם יותר שלב, לא צריך לכעוס. ואז אומר, אני כועס על עצמי שאני כועס. איך זה יכול להיות? אנחנו חייבים לעשות בזה סדר. קודם כל, לפחות לדעת איפה שדה הקרב שלנו. עוד פי זין. עוד פי זין. ויקום מלך חדש. רבי חייא אמר מלך חדש, חדש ממש הווה. רבי יוסי אמר, דהווה מחדש גזירין, דלה חידש מלכה אחרה מקדמה דנה. אשר לא ידע את יוסף, כל ההוטיבו, דעבד יוסף בארד המצרים, דכתיב, ויבא יוסף את כל הכסף בית הפרעה, וקיים לון בשני כפנה, כולי לא דחיר, ועבד גרמה דלא ידע בי. סליחה. ויקום מלך חדש, חוזר לכתוב, רבי חייא אמר, מלך חדש, מה זה מלך חדש? פירושו, חדש ממש היה. דיינו כפשוטו, שלא היה קודם, קם מלך חדש. רבי יוסי מפרש אחרת מרבי חייא. הוא אומר, פירושו היה מחדש גזרות שלא חידש מלך אחר מקודם לכן. זה נקרא אשר לא ידע את יוסף. פירושו, שלא ידע כל טוב ההוא שעשה יוסף בארץ מצרים. דיינו אומר, יוסף זה הברית. והוא לא ידע את כל הטוב שעשה בחינת הברית. אבל אתה, היה הברית הזה. אתה זוכר כמה טוב זה נתן לך. אתה זוכר כמה עוצמה זה נתן לך. אתה ראית שאת כל הרעב שהיה בך לאמת, לאיזושהי משמעות בחיים, דווקא הברית נתנה לך. אז למה אתה בוגד בה עכשיו? איך אתה פתאום שוכח? זה מה שקורה למלך מצרים. פתאום מקבל האדם איזושהי שריטה במוח, רוצה מגאוותו לפעול את עצמו, ולא, זוכר, לא ידע כל טוב ההוא שעשה יוסף בארץ מצרים, שכתוב, ויבא יוסף את כל הכסף בית הפרעה, ואמר לעמוד למד א', והכריה אותם בשני הרעב, כל זה לא זכר, ועשה עצמו כאילו לא ידע את כל זה, גם אם הוא זכר, וגם אם זה קצצת במחשב, כן, כן, אבל זה לא, זה סתם, זה דבר קטן. מה שאני חושב עכשיו, זה הדבר החשוב. זאת אומרת, אדם יכול לעשות משקל, לעשות מוזדיים בתוכו, ולראות למה הוא נותן ערך ולמה לא. ופתאום כל הדברים האלה נשכחים. הקדוש ברוך הוא רואה הכל. הכל הוא רואה. ואדם, אם הוא לא אמיתי, ומצליח אפילו את עצמו לשקר, זה לא יעזור לו. זה לא יעזור לו. הדין הוא דין אמת. יש דין ויש דיין. עוד פייחת. עוד פייחת. רבי יוסי ורבי יהודה אהבו יתווה ולען באורייתא כמדי רבי שמעון.
אמר רבי יהודה, היי דכתיב, היה קומן לחדש על מצרים, ותענינן, דיו קם מגרמה, מה דו השפל, קם ולא התחזה למלכה, ובאותרה קם. אמר רבי שמעון, קולה אחי הוא כגב נדחש וראש, ולא התחזה למלכה, וקם מגרמה, וקם באותרה, ובא לעובדה לישראל מעלמה, ופחה, היי לא התחזה למלכה, וקם מגרמה, ובא לעובדה לישראל מעלמה, דכתיב, ויאמר אל עמו וגומר, אבא נתחכמה לו וגומר, וחד אבא קם מלכה לאלה, קם מלכה לתתה. רבי יוסי ורבי יהודה יושבים ועוסקים בתורה לפני רבי שמעון. אמר רבי יהודה, זה שכתוב היה קום מלך חדש על מצרים, ולמדנו שהיה קם מעצמו. מה זה קם מעצמו? קם מעצמו הכוונה היא שלא מלמעלה הקים אותו. לא היה מלאך ממונה מלמעלה, שהיה תיקון למעלה, ואז הוא קם מלמטה. מי שהיה שפל קם למלוך, אף על פי שלא היה ראוי למלוכה. ובכוח העשירות קם. אז אנחנו רואים פה שלוש דעות של רבי חייא, רבי יוסי ורבי יהודה. רבי חייא אומר מלך חדש ממש. רבי יוסי אומר שלא זכר את הברית ואת הטוב שהיה בברית. רבי יהודה אומר שקם, מה זה מלך חדש? שקם מעצמו, שהשפל קם למלוך. אמר רבי שמעון, הכל כן הוא, כן אחש וראש, שלא היה ראוי למלוכה, וקם למלוך מעצמו, וקם בכוח העשירות, ורצה להעביד את ישראל מן העולם. וזה נכון, כמו רבי יהודה, קם בכוח העשירות. אף כאן בפרעה לא היה ראוי זה למלך, וקם למלוך מעצמו, ורצה להעביד את ישראל מן העולם. שכתוב, בזה, בתרץ רבי שמעון, זה גם נכון, שאמר רבי אלעזר, שבאמת קם, צריך קודם כל לקום למעלה. שכתוב ויאמר אל עמו וגומר, כשקם מלך למעלה, דהיינו מלאך הממונה, קם מלך למטה. לכן, אנחנו רואים פה איזשהו סדר. בכל הכתוב, שאדם צריך לבדוק ולראות למה הוא נותן למשהו אחר בנפשו לשלוט, שלא, שהוא לא הדבר האמיתי, לא האמת שאליה הוא שואף. יש לך תכלית, אתה יהודי, יש לך מטרות, יש לך ערכים, למה הם לא מוליכים אותך? למה אתה נותן פתאום לשליטה אחרת, או ברגעים, או בזמנים יותר נרחבים, לשלוט עליך? אומר לך, יש לי פתרון בשבילך. תחפש את המערכה, את המלחמה, באמונה שלך במחשבות. והפעולות יהיו שמה, כמייצגות את ה... תפיסה אחרת שאותה אתה צריך לתפוס. ולא כדאי הרבה תירוצים. לא כדאי. כדאי לעשות את המלחמה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מהו היחס בין העמים לעם ישראל, בעיקר כאשר קם האומה ושולטת בעולם. הדגם במצרים, בבל ואדום. שאלה שנייה. מהו הטעם שגדולת העמים באים בשביל ישראל? ומה זה אומר? בגוף אחד. להיווה ידוע שיש כוח למעלה וכוח למטה. כנגד נשמה וגוף, כנגד עליונים ותחתונים, מהו הסדר של התקומה ומדוע הוא כך? שאלה רביעית.
כיצד יש להבין את אמירת רבי חייא שניתנה נבואה בפי ילד, לפעמים בפי ילד, ולפעמים בפי אנשים שאין בהם דת, ולפעמים בפי עוף השמיים. שאלה הבאה. הסבר את סיפורו של רבי יוסי ואת פתרון רבי אלעזר לעניין ואת הקשר לאמירת הילדים בעוד פי בית. שאלה הבאה, מהו אוף המוליך את הכל, הסתייע בזוהר לך לך עמוד כף אלף, עמוד קוף כף אלף. שאלה הבאה, מה מרמז שרבי אלעזר ישב בשער לוד? אגב, האמירה בעוד פי דלת שחכמים חשובים יותר מנביאים בכל זמן. שאלה הבאה, מה הם ג' הדעות של רבי חייא, רבי יוסי ורבי יהודה לגבי הפסוק ויקום מלך חדש? וכיצד מסכם את הדעות רבי שמעון בר יוחאי זצוקל? עד כאן היום, תודה רבה.